תוכים דף יוד. נתחיל בערך 18 שורות מסוף העמוד הקודם בנקודותיים. 9 ציבורים. רש"י אומר שמכאן פסקי הלכות הם. פסקי הלכות, כל מיני מקרים שאנחנו משווים אותם למקרים אחרים. אדם מניח 9 ציבורים של מצו ואחד של חומץ. סך הכל 10 ערמות, 9 היו מצו ואחד חומץ. ועושה אחבו ושוקל. אנחנו רואים שבח בא ולקח מאחד הציבורים, אחד הערמות, ולא ידינן אם מצו שוקל, אם חומץ שוקל. אם הוא לקח מצו, לא אכפת לנו. אבל אם לקח חמץ, צריך לבדוק את הבית מחדש. אומרת הגמרא, זה בדיוק דומה לדין של היינו 9 חנויות. כבר הגמרא תפרש מה זה 9 חנויות. ציור שני, פירש, היו פה 10 ציבורים, 9 מצו ואחד חומץ, ויצא חתיכת לחם, לא יודעים אם זה מצה או חמץ, יצא מהציבורים, התגלגלה החוצה, היא לא נמצאת שם עכשיו. ועושה אחבור ושוקל את אותה חתיכה, ואנחנו לא יודעים אם זה חומץ או מצו, היינו סייפה. זה בדיוק כמו הסייפה של 9 חנויות. אז מה זה 9 חנויות? לתנא, 9 חנויות כולן מוכרים בשר שחוטה, בשר כשר, ואחת מוכרת בשר נבלה. ולקח מאחת מהן, ואינו יודע מאיזה מהן לקח. הוא נכנס וקנה באחת החנויות, לא יודע מאיזה. אז לכאורה, אם נלך אחר הרוב, יש כאן רוב חנויות של בשר כשר. הדין הוא ספיקו עשו. למה? כי כיוון שהחנויות זה דבר קבוע, יש לנו כלל, כל דבר קבוע כמחצו על מחצו. כאילו יש פה חצי חנויות כשר, חצי חנויות בשר נבלה, ולכן זה 50-50 והבשר אסור. הוא בנמצו, אם הוא מצא בשר זרוק ברצפה, לא שהוא לקח מאחד החנויות, אז אני אומר עליך אחר הרוב, הבשר הזה ודאי בא מהחנויות האלה. רוב החנויות האלה הם בשר כשר. אז שוב פעם, אם הבשר הוא בשר שהיה במקום קבוע, אז אומרים כל קבוע כמחצה על מחצו, אין רוב. אבל אם זה כבר פירש, אומרים מאיפה זה בא, זה בא מהרוב. עכשיו, אותו דבר בציבורים. אם ראינו עכבר שלוקח הם 10 ציבורים, אפילו שרובם היו מצו, כל קבוע כמחצו על מחצו. אבל אם החתיכה הזאת פרשה, ואחר כך בא עכבר ולקח, אני אומר זה פרש מהרוב. מקרה שלישי, שני ציבורים, אחד של חומץ ואחד של מצו, ולפניהם שני בתים, אחד בדוק ואחד שלא בדוק. ועתו באו שני עכברים, אחד שקל מצה, אחד לקח מצה, ואחד שקל חמץ. ולא ידינן, ואנחנו רואים ששניהם נכנסו כל אחד לבית אחר. עכשיו, אם זה של החמץ נכנס לבית הלא בדוק, וזה של המצה לבית הבדוק, הכל בסדר. הבעיה שאנחנו לא יודעים. ולא ידינן, היי להי עין, והי להי עין. מי לזה נכנס ומי לזה נכנס? אומרת הגמרא, מה הדין? היינו שתי קופות. שמה למדנו? דתנה. שתי קופות, אחת של חולין, אחת של תרומו. ולפניהם שני סעין, אחד של חולין ואחד של תרומו. ונאפלו אלו לתוך אלו. סעה אחת לכל קופה מותרים. שאני אומר, חולין לתוך חולין נפלו, ותרומה לתוך תרומה נפלה. אותו דבר כאן נגיד, העכבר עם החמץ נכנס ללא בדוק, והעכבר עם החמצה נכנס לבדוק. שואלת הגמרא, האם הוא דאמרינן? שאני אומר בתרומו דרבונון, למה תרום איזה דין דרבונון? אומר רש"י בזמן הזה, אבל בחמץ דאורייתא מי אמרינם? עונה הגמרא, מה אתה רוצה? עתו בדיקת חמץ זה דין דאורייתא?
מה פתאום? דרבנני, למה דמדאורייתא בביטול בעל מסגילי, מספיק שהוא יבטל. אז אם כן, הדיון של בדיקה זה דרבנן, לכן אפשר לתלות. ציור רביעי, ציבור אחד של חמץ, ולפניו בית בתים בדוקים. ואתי עכבר, בא עכבר ושקל, לקח מהחמץ, ולא ידין אני להייל, להייל. לא יודעים לאיזה בית הוא נכנס. היינו שני שבילים. לתנאם. שני שבילים. ברשו סורבי. אחד תמה. יש באמצע השביל קבר, כל מי שעובר שם חייב להתאמות. אין מצב שהוא עבר בשביל ולא נתמה. ואחד טהור. והלך באחד מהם. יהודי הלך באחד מהשבילים. ועשה טהרות, נגע בכל מיני טהרות. הוא בא חברו, והלך בשני ועשה טהרות. עכשיו, הם יודעים בטוח שכל אחד הלך בשביל אחר. אבל אף אחד מהם לא יודע באיזה שביל הוא הלך. יש לנו כלל. סופק טרומן ברשות הרבים, טהור. רב יהודה אומר, אם נשאלו זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, כל אחד בא לשאול לבד, טהורי. אבל אם שואלים שניהם בבת אחת, אז אפילו שמדאורייתא שניהם טהורים, אבל אי אפשר לתת הוראה אחת סותרת. מה תגיד, שניכם טהורים? הרי אחד ודאי עבר בשביל הטמא, לכן טמאים. רבי יוסי אומר, בין כך ובין כך טמאים. ומסביר רובה, אומר רובה ויתאמר רבי יוחנן. בבת אחת, אם שניהם באו לרב בבת אחת, דברי הכל טמאים. הרב לא יכול לתת הוראה אחת שסותרת את עצמה. אם הם באו בזה אחר זה, דברי הכל טהורים. הרב פוסק לכל אחד שהוא טהור. מתי המחלוקת בין רבי יהודה לרבי יוסי? לא נחלקו, אלא בבא להישאל עליו ועל חברו. הוא בא לרב לשאול, הרב, מה הדין שלי ושל חברי? רבי יוסי מדם אליה לבת אחת. הוא חייב לפסוק להם פסק אחד לשניהם. אז הוא חייב להגיד תמי. רבי יהודה מדם אליה לזה אחר זה. מה הפשט? הרב יפסוק לו, אתה טהור. מי שעבר בשני שבילים ולא יודע באיזה עבר טהור. לגבי חברו, הרב לא צריך לפסוק, הוא יבין לבד שהוא הדין, גם חברו טהור. אז אותו דבר אצלנו, כשהעכבר נכנס לשני הבתים, ואנחנו לא יודעים לאיזה בית הוא נכנס, אני אומר מספק, שניהם לא צריכים בדיקה. אבל אם שניהם ביחד יבואו לרב לשאול, אז הרב יצטרך להגיד לשניהם לבדוק. ציור הבא, ספק על, ספק לא על. ראינו עכבר מסתובב עם חמץ בחצר, ואנחנו מסתפקים אם הוא נכנס לבית או לא. לא ראינו ברור. היינו ביקו. ובפלוקתא דרב לזר ורבונו. מה זה ביקה? ביקה זה מקום פתוח שיש בו כמה וכמה שדות. בוא נתפוס למשל שיש שם 10 שדות. ותנא, הנכנס לביקה בימות הגשמים. מה יש בימות הגשמים? ספק, בימות הגשמים זה הופך את הביקה לרשות היוחד. למה? כי כיוון שיש שם זרעים, אנשים לא עוברים שם. וסוף הכתוב ברשות היוחד, תמה. ותומעה בשדה פלונית. בוא נגיד שמתוך ה10 שדות, תומעה מספר 5, שדה מספר 5, הייתה שם תומעה. לא בכל השדה. מקום אחד בשדה. ואמר אחד, הלכתי במקום הלז, הלכתי בביקה, ואני יודע אם נכנסתי באותה שדה, בשדה ההיא מספר 5, ואם לא נכנסתי, לא יודע. רב לזר מתאר, וחכמים מתאמים. למה? למה רב לזר מתאר? שהיה רב לזר אומר, ספק ביה, אם הוא בכלל מסתפק אם הוא נכנס לשדה, הוא ודאי טהור. ספק מגע תומה, תמה. אם הוא נכנס לשדה, אבל הוא מסתפק אם הוא נגע בקבר או לא, הוא יהיה תמה. אבל זה שהלך בביקה ובכלל לא בטוח שנכנס לשדה, טהור. אז מה? אומרת הגמרא, אותו דבר אצלנו. יש לך עכבר שספק נכנס, ספק לא נכנס. במקרה כזה, אם הוא ספק בכלל אם הוא נכנס, לפי רב לזר,
הבית לא צריך בדיקה. מוסיף רשי ואומר, כל מה שרבונו נחלקו על רב אליעזר, זה רק בתומה דאורייתא. אבל כאן שבדיקת חמץ דרבונו, גם הם יודו שלא צריך בדיקה. מקרה הבא. על, הוא ראה עכבר עם חמץ נכנס לבית, ובדק. וואלה, עכבר בדק בדיקה חדשה, ולא אשכח, לא מצא חמץ. ברוך, מה הבעיה? מצד אחד יכול להיות שעכבר אכל הכל, מצד שני יכול להיות שהוא לא חיפש טוב, ולא מצא. ולוק תדר, רב מאיר ורבון. לתנא, היה רב מאיר אומר, כל דבר שבחזקת טומאה, למשל, היו לו פה שלושה גלים של אבנים, והוא יודע שבאחד מהם יש כזית המת. יש מת. אז מה הדין? כל שלושת הגלים טמאים. כל דבר שבחזקת טומאה, לעולם הוא בטומאתו, עד שיוודע לך טומאה היכן. מה הכוונה? הוא יפתח גל אחד, יפרק אותו, יחפש, ולא ימצא כלום. מה אני אגיד? כנראה הטומאה בשתי הגלים השניים. טוב, הלך, חיפש בגל השני, גם לא מצא. אני אומר, שניהם תיאורים, השלישי נשאר טמא. אם הוא חיפש גם בשלישי ולא מצא, אני אומר, סימן שלא חיפשת טוב. אם לא חיפשת טוב, כל שלושת הגלים טמאים. זה רב מי. החכמים אומרים, לא. בודק עד שמגיע לסלע או לקרקע בתולה, ואם הוא לא מצא, סימן שכנראה בא עורב ולקח מפה את הטומאה. אין טומאה פה. אז אותו דבר אצלנו, לדעת רבונו, אם חיפשת בבית ולא מצאת, כנראה שעכבר לקח את זה מפה. זה לא בבית. אומר אשי, וגם רב מאיר יודע כאן. כיוון שבדיק איזה רק דין דרבונו. המקרה הבא, עול ובודק, ואשכח. ראה עכבר עם לחם, חיפש בבית, ומצא חתיכת לחם. מה הדין? יכול לעצור, או צריך להשלים את הבדיקה? פלוקטה לרבי ורשבק. דתניה. שדה שנאבד בקבר, הנכנס לתוך התמה, כי אולי הוא עלה על הקבר, והעיל עליו. נמצא בקבר, אחרי תקופה מצאו שם פתאום קבר. הנכנס לתוך התהור, שאני אומר, קבר שעבד, הוא קבר שנמצא על דברי רבי. אז מה יהיה הדין אצלנו? החתיכה שהעכבר הכניס, זה החתיכה שמצאת. רבי שמעון בן גמליאל אומר, תיבדק כל הסוד כולו. אני עדיין אומר, אולי זה קבר אחר. אולי שתי קברות עבדו כאן. אז כך גם פה, לכאורה יצטרכו לבדוק את כל הבית. או שאולי גם פה, רשב"ג יודע כי זה דין דרבנן, אבל על זה רש"י לא אומר. טוב. הנה הניח תשע, ומצא היוד. יהודי הניח תשע חתיכות של חומץ, ופתאום בא מוציא 10 חתיכות. זה בעיה. פלוקטה דרבי ורבנן. נתניה, אדם שהניח מנה של כסף מעשר שני, כסף שיש בו קדוש מעשר שני, ופתאום הוא מצא 200. מה אני אומר? חולין ומעשר שני מעורבים זה בזה דברי רבי. רבי אומר, המנה שהיה מקודם נשאר, ועכשיו הוסיפו לפה עוד מנה אחר. החכמים אומרים, הכל חולין. למה? אני אומר, כנראה אם היה פה מישהו שהתעסק עם הכסף, את המאה שהיו הוא לקח, ושם פה 100 אחרים לגמרי. אז אם כן, אותו דבר אצלנו. לדעת רבי נגיד, מישהו הביא לפה עוד חתיכה עשירית, אין מה לדאוג. לדעת חכומים? או, זה בעיה. אני אומר, אולי מישהו לקח את ה9 חתיכות ופיזר אותם, אולי עכבר לקח אותם. ו10 חתיכות האלה, מישהו אחר שם כאן. אז יצטרכו לבדוק את הבית מחדש. מקרה הפוך, הניח יוד ומצא 9. היינו סייפה של אותו ברייתא. לתניא, הניח 200 של כסף מעשר שני, הוא מצא מנה. אז אומר רבי, מנה מונח ומנה מוטל, דברי רבי, מישהו לקח מפה רק מנה אחד. כך גם פה, מישהו לקח מפה חתיכה אחת, תחפש אותה בבית, ברגע שתמצא חתיכה אחת, גמרנו.
חכמים אומרים הכל חולין, כי אני אומר שמא מישהו לקח את המנה שהיה כאן, את כל המאתיים שהיו כאן, ושם מנה אחר. אז כך גם פה, אולי מישהו לקח את כל העשר חתיכות שהיו כאן ושם פה תשעה אחרים. מקרה הבא, הניח בזווית זו, בא בבוקר מצא בזווית אחרת. מה אני אומר? האם אני אומר אולי הוא בעצמו העביר את זה ושכח, או מישהו אחר התעסק פה? אם מישהו אחר התעסק פה, אולי מה שהוא שם זה חתיכות אחרות, ואת החתיכות שהוא שם בפינה הראשונה העכבר פיזר אותם. פלוגתא דרשב"ג ורבנו דתניא, קרדום שעבד בבית, אדם שהיה לו קרדום נאבד לו הקרדום, הבית תמה. למה? כי איך הקרדום נאבד? שאני אומר אדם תמה נכנס לשם ומשמש בכלי הבית ונטלו, אז כל הכלים בבית תמאים. רשב"ג אומר הבית טהור, שאני אומר השילו לאחר ושכח, או שנטלו מזווית זו והניח בזווית אחרת ושכח. שאתה אומר, רגע, זווית מן דחר שמי, מי דיבר שם הברית על זוויות? דיברנו על אדם שעבד לו קרדום. עונה הגמרא, חיסור המחסרה ולא חיקטון, קרדום שעבד בבית, הבית תמה. שאני אומר אדם תמה נכנס לשם ונטלו, או שהניחו בזווית זו ומצאו בזווית אחרת, הבית תמה. שאני אומר אדם תמה נכנס לשם ונטלו מזווית זו והניחו בזווית אחרת, אז אם מישהו יתעסק פה עם הכלים, כל כלי הבית תמאים. אבשים המגמליאל אומר הבית טהור, שאני אומר השילו לאחר ושכח, או שנטלו מזווית זו והניח בזווית זו ושכח. אז אותו לבא בחמץ, אני אומר החמץ שעבר לפינה אחרת הוא בעצמו העביר את זה, אבל לדעת חכמים צריך לחשוש שמה את הלחם שהיה בפינה א' התפזר, עכבר פיזר אותה, והלחם בפינה ב' זה מישהו אחר הניח שם. אומר עוד, עכבר נכנס וכיכר בפיו ונכנס אחריו ומצא פירורים בגודל של כל הלחם. אני לא אומר שזה הפרוסה, שזה הכיכר שהיה בפי העכבר. צריך בדיקה. למה? מפני שאין דרכו של עכבר לפרר, כנראה זה פרוסה אחרת. דין הבא ואומר עובד, תינוק נכנס וכיכר בידו ונכנס אחריו, הוא מצא פירורים בגודל של הכיכר, אין צריך בדיקה, מפני שדרכו של תינוק לפרר, כנראה זה אותו כיכר שהוא הכניס. בואי רובי, אדם יושב ורואה, עכבר נכנס וכיכר בפי, אחרי כמה דקות, עכבר יוצא וכיכר בפי, מה הוא? מי אמרינן, היינו היידה על, והיינו היידה נופק, זה שנכנס וזה שיצא זה אותו כיכר, אז ממנו לא צריכים לבדוק. עוד דיל מאחרינו, אולי מישהו אחד נכנס, העכבר הראשון נכנס עם לחם, והעכבר השני יצא עם כיכר אחר, אז צריכים לבדוק בבית. מוסיף רב ושואל, אם תמצא לומר לכולה, ולהגיד, היינו היידה על והיינו היידה נופק, אז אני אשאל אותך, מה הדין? עכבר לבן נכנס, וכיכר בפיו, ואחר כך עכבר שחור יוצא וכיכר בפיו, פה כבר מה תגיד מהו? פה תגיד לכאורה, היי, ודאי הכינו. עוד דילמה, רמו יער במיני, הוא הפיל מהעכבר הראשון הלבן את הכיכר ולקח ממנו את זה ויצא החוצה, אז אותו כיכר. ואם תמצא לומר עכברים לא שק למהדוד, אז אני מצריך את הבית בדיקה, מה יהיה הדין? עכבר נכנס וכיכר בפיו, וחולדה שהיא הרבה יותר גדולה מעכבר יוצא וכיכר בפיה, פה כבר מה תגיד מהו? חולדה ודאי מעכבר שקלתי, חולדה חוטפת מעכבר לחמים. אוי דילמה, אחי נו, למה? יש לנו ראיה. אם תגיד שהחולדה כבר התעמתה עם העכבר הזה והצליחה לתפוס אותו, ואם איסו למעכבר שקלתי, עכבר בפיה ומשתקח, היינו רואים שהיא תפסה את העכבר עם הלחם, למה העכבר לא בפה שלה? כנראה שזה לחם אחר. ואם תמצא לומר אם איסו למעכבר שקלתי, עכבר בפייה ומשתקח, ואני מצריך בדיקה, מה יהיה הדין? עכבר נכנס וכיכר בפי, וחולדה יוצא וכיכר ועכבר בפי חולדה. אבל מה הכוונה? בצד אחד של פה החולדה יש כיכר, בצד השני יש עכבר. פה מה נגיד?
אוכל ודאי יהיו, זה העכבר שהיא תפסה וזה הכיכר. או שנגיד לא. אם מי סדיין יהיו, אם נגיד שזה אותו עכבר, כיכר בפי עכבר משתקח. היית צריך לראות עכשיו חולדה יוצאת, שיש לה בפה עכבר, ובפה של העכבר יש את הכיכר. לא בנפרד. עכבר, כיכר בפי עכבר משתקחה ובו ישתקוחה. אוי דילמה, יכול להיות שמשום ביעטותה הוא נופל, הוא שקלטה. מרוב הפחד של העכבר מהחולדה נפל לו הכיכר מהפה, והיא תפסה גם אותו וגם את הכיכר. תיקו. בואי רובד. אדם שרואה בערב פסח שיש לו כיכר לחם בשמי קורה, משהו שם למעלה. צריך סולם להורידה או אין צריך? מי אמרינן, כולי היי, לא תריכו רבונו. בפרט זה מסתדר עם תחילת הפרק, שתוספות שם אמר שהטעם שצריכים בדיקה, ולמחורה מספיק בביטול, אמר תוספות, שמה יבוא לאכול אותה בפסח. אבל פה שזה למעלה, לא תריכו רבונו. כיוון דלוי נוחיס מנפשי, ליוסי למייכלה, זה לא ייפול לבד, זה לא מצוי, אני לא חושב שהוא יבוא לאכול את זה. דילמה, זינים, יכול להיות מקרה חריג דנופיל, ואז עושי למייכלה. ואם תמצא לומר לחומרה שזינים דנופל ועושי למייכלה, מה הדין כיכר בבור? צריך סולם להעלותה? או אין צריך? האם תגיד אוכל, ודאי לא יביד את הסולקו מנפשו, הכיכר לא תעלה לבד למעלה? אז אין מה לבדוק, אין מה לבטל, לקחת אותה. אוי דילמה, זינין דנוכיס למאה בצורכי, אולי לפעמים הוא צריך לרדת לבור לעניינים אחרים, ואז הוא יראה שם את הלחם, ועושי למייכלה. אם תרצה להגיד לחומרה, זינין דנוכיס לצורכי ועושי למייכלה, מה הדין, אדם שרואה כיכר בפי נחש, לא קשור לספקות הקודמים, ספק חדש. כיכר בפי נחש. והוא מסתפק אם הנחש אכל את הכיכר. או יאכל אותו לגמרי. או שהוא יכניס אותו לבית. או ישאיר אותו בבית. צריך חבר להוציא או אין צריך? האם צריך להביא איזה לוקד נחשים מומחה שיוציא את הלחם מפי הנחש או לא? האם נגיד בגופי יתריכו רבונו לבדוק. אבל במומויני? ללכת לשלם כסף, להביא לוחד נחשים, לא יתריכו רבונון. אוי דילמה, לא ישנו. אומרת הגמרא, תיקו. שואלת זאת, למה הגמרא לא יודעת? לכאורה, הגמרא לי בדף ד' אמרה, שניחא לאליני ישלמה בעד מצווה במומויני. ככה הגמרא שם אמרה. אומרת זאת, כי פה יש צד יותר לכולה, כי יכול להיות שהנחש יאכל את הכיכר. יכול להיות שהוא יוציא את זה מהבית. לכן הגמרא הסתפקה. עד כאן דף יוד.